תגידו לי, אחים שלי, אם בורא עולם היה יורד אליכם עכשיו, שואל אתכם מה נשמע, הייתם חייכים אליו? מה זה, אתה לא מחייך? בורא עולם שואל אותך מה נשמע. תגיד לי, אתה דואג מה משלי? בורא עולם שואל אותך שאלה. אתה דואג בובי? למה, אתה יכול להזיז משהו בעולם הזה? תגיד לי, מה נראה לך? שכחתי אותך? תגיד לי, אני נמצא כאלה? מה נראה לך? אני יודע לסדר שידוחים או לא יודע לסדר של בחורות? יש לי בחורות טובות בשבילך או לא? למה אתם לא מחייכים כל הזמן? עכשיו אמרתי לכם, בורא עולם מדבר איתכם, פתאום נהיה לכם כזה חיוך של... הוא כל הזמן איתכם. הוא כל הזמן שואל אתכם, בני, רבי גל יהיה סנדק בברית שלי? לא, אתה לא תהיה סנדק בברית שלי. רגע, רגע, בורא עולם. אתה דואג ממי? מה נראה לך שאני לא? לא יעזור לך, אני אעזוב אותך? שכחת את ה-20 שנה שאני טיק, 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 לא עוזב אותך לשנייה? אני לא אעזוב אותך לעולם, אומר לך אבא. תפסיק לדאוג, מומי. אתה בידיים הכי טובות בעולם. וכל מה שצריך, נכון שזה כיף? אתם לא צריכים את הרבי גם בשביל זה. תעמדו מול המראה, סגרו את החלון כמובן, ותגידו, אבא, מה העניינים? תנהלו איתו דו שיח פשוט, מה, ועכשיו אני אגיד לכם את האמת, אין לי צל של ספק, אני קצת דברן, קל לי לדבר. אני לא דברן עם תמיד, אבל בשיעורים אני דברן. כאילו אני יכול לדבר בלי הפסקה. ויש כאלה אומרים הרב, אתה יודע לנהל את הדו שיח, אני לא יודע לנהל את זה. אני מבטיח לכם, אני מקווה ככה, שכשאתם תורידו את הקדוש ברוך הוא אליכם, ובאמת תחשבו על הגדולה שלו, תחשבו רגע על גדולתו של בורא עולם, משתבח שמך לעד, בא לי לצרוח, אבא אתה ענק, אבא אתה גדול, אבא, כמה מיליארדים, כמה בריאות, כמה כסף, כמה ילדים, כמה עולם, כמה חיות ובהמות, אתה זן, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בעכשיו בורא עולם יורד אליך. מה נשמע אחי? מה איתי? שכחת אותו? תוריד אותו אליך אחי. זה יעשה לך. אוי אבא. אוי אבא, איזה כיף לי. בחיים לא תרגיש כיף כזה כשאתה בידיים של אבא. אבל הוא לא למעלה, אחי. הוא לא נמצא לצל צדיקים, ואתה רואה אנשים מתפללים, אבא, מה אתה מסתכל למעלה? למה אתה מסתכל למעלה, אחי? אבא, הוא פה איתי. ברכת המזון, אתם יודעים למה אנחנו מתפללים בשקט? זה לא ברכת המזון, תפילת 18. אתם יודעים למה? הסיבה העיקרית שחזר רצו להגיד לך, הוא לא רחוק ממך, הוא פה לידך, הוא שומע אותך ככי קרוב בעולם. תפילת 18 זו התפילה הכי חשובה. בשקט. כמו זוג נאהבים. זוג נאהבים. מדברים בלחש. אנחנו קרובים אחד לשני. ברור למה רוצה שתרגיש אותו קרוב אליך, אחי. הוא באמת קרוב אליך. הוא לא עזב אותך והוא לא יעזוב אותך. היצר ישכנע אותך אחרת. קח את הסרטה של השיעור הזה. ב-DNA אתה מכניס אותה, אחי. שמעת? ואז שיצא השיר, בוא תכיר את אבא ילד. אני מקווה שבעזרת השם זה יהיה שיר טוב, שהוא יהיה מוצלח, כי... ואז תשים אותו כל הזמן ותזכור, אבא, תכיר את אבא. אבא פה. קשה לך עם אשתך, אבל אבא פה, אחי. שאתה במשבר, וכל אחד מאיתנו במשבר. בורא עולם פה, אומר לך, אל תדאג, אני אוציא אותך מזה. לא נראה לי, אבא. אבא אומר, אני אוציא אותך, אתה מתווכח איתו, אני נעל. תהיה לטוב. אחים יקרים ואהובים. הוא כל כך אוהב אותנו. ואנחנו לפעמים מתעקשים לא לראות את זה. הוא כל כך אוהב אותנו. אין סוף של אהבה. אין סוף של רחמים. אין סוף של טוב. אין סוף. אל תדאגו בחיים שלכם. אל תדאגו בחיים שלכם, כי זה באמת לא קשור אליכם. אבא, הכי קרוב אליך. הוא מלטף אותך. אתה רק לא מרגיש את הלטיפות שלו. הוא כל הזמן מלטף אותך.